פרשת בלק, יש סיפור קצת מוזר, האתון של בלעם. כן, בלעם רוכב על אתונו, ופתאום יש לו דיאלוג עם האתון. הדבר הזה מעורר שאלות, האם זה היה בחלום, או שזה היה במציאות. כן, כולנו מכירים את הדברים של רבי יוסף בן כספי, שהיה רציונליסט גדול, ומישהו פעם בלבל לו את המוח, אמר לו, איני מניחך עד שתאמר לי בפירוש, אם אתה מאמין שהאתון דיבר. אז הוא אמר, תראה, אחרי שאני שומע אותך, אני משתכנע שהחמור יכול לדבר. אבל כאן, הדבר הזה הזכיר לי, בכלל, סיפורי ניסים בכלל שמספרים, על נביאים, על צדיקים, באיזה מידה אנחנו מחויבים לקבל אותם כפשוטם, ובאיזו מידה אנחנו נאמר שהם משל, או הגזמה, או חלום וכדומה. אז הדברים סובבים מסביב לדיון על מעשה ניסים שמספרים על אחד מחכמי אלג'יריה, רבי אפרים אנקאווה. רבי אפרים אנקאווה נולד בספרד לאביו רבי ישראל אנקאווה, ויש סיפור קצת, רבי ישראל נשרף על קידוש השם בספרד, ורבי אפרים הגיע ממרקש להוניין ומשם לתלמסן, ובדרך בשיירה שהייתה שם קרה לו איזשהו נס, אנחנו נדבר על זה עכשיו, שקצת מזכיר איך שהוא רוכב על בעל חיים, לא בדיוק אתון, אנחנו נראה על מה מדובר. והשאלה היא, האם הסיפורי ניסים שסיפרו על רבי אפרים אנקאווה מחייבים או לא? ודור אחרי דור היו מספרים את הסיפורים המופלאים האלה בקהילת תלמסן. ואחד מאחרוני הרבנים בתלמסן, רבי חיים בליח, כתב, מצא כתב יד של רבי אפרים אנקאווה, שנקרא שער כבוד השם, על מחלוקות הרמב״ם והרמב״ן, והוא גם, אז הוא הוציא אותו לאור, כתב עליו פירוש הנקרא פתח השער, ויצא לפני 122 שנה. אחר כך, לפני כמה שנים, הייתה מהדורה חדשה שיצאה עם הערות של הרב אליהו זיני, וזו המהדורה שאני מחזיק כאן, בהוצאת ארז. כן. ביוזמת נינו של רבי חיים בליח. בקיצור, שם יש הקדמה ארוכה מאוד שדנה בשאלה הזאת בדיוק, על באיזה ניסים אנחנו צריכים להאמין ובאיזה ניסים לא ייתכן להאמין. אז אנחנו נקרא חלק מהדברים, יכול להיות שנשלים בפעם הבאה. אז הוא אומר כך, כאן הוא מספר על תולדות רבי אפרים אנקאווה, אני לא חוזר על הכל, אבל הוא מספר כאן, וקבלה בידינו, שזה במהדורה החדשה, זה בעמוד 32. וקבלה בידינו שבבואו בדרך לעירנו נעשה לו נס נפלא, וזה מעשה הנס וגבורתו. בהיותו בדרך, קידש עליו שבת, כלומר, הוא לא רצה להמשיך עם השיירה, הגיע השבת, במקום מעונות עריות, נחש שרף ועקרב. ומרוב חסידותו וקדושתו לא חש לסכנת נפשו, והשליך נפשו מנגד שלא לחלל שבת קודש. וגמר בדעתו לשבות במקום סכנה, כי בטח באלוהיו להצילו. טוב, זה כשלעצמו גם מעורר שאלה, האם מותר לו למסור את הנפש על שמירת השבת במקום סכנה? בזה הוא לא דן, אבל זה נושא שגם ראוי לדון בו מצד עצמו. וישבות שם רבנו יחידי, וכל אנשי השיירה הלכו לעמו. והוא שם, והוא שם בשם כסלו. ויהי השמש לבוא, ועלתה היה, עת בו תרמוס כל חייתו יער, והכפירים שואגים לטרף. והנה פחד פתאום, כי מסתר חורשה יצא אריה מסובכו. מראהו היום ונורא, הולך וקרב באשקט ובבטחה, ויבוא לפני מורנו ורבנו. כלומר, מגיע אריה מול רבי אפרים אנקאווה, וישב לפניו ככלב לפני אדונו. שם קרא רבץ, וכל חייתו יער הולכים הרחק מעל מקום רבנו, כי נפלה אימת האריה אשר לפני מורנו ורבנו עליהם.
וישב שם האריה אצלו עד מוצאי שבת קודש. שמר עליו. והנה נחש עקלתון, נחש בריח בפי האריה, וחפול ושרוח על צווארו, כדמות רסן בפי הסוס. לרמוז לרבנו, קום, צלח רחב להוליכו למקום חפצו. ויקום רבנו, וירכב על האריה, והנחש כמו רסן בידו, עד הגיעו לירנו תלמסן, וידעו כל רועב, כי איש אלוהים קדוש הוא. והנס הזה הביאו הרב מקור ברוך, בפרשת בחוקותיי, וזה לשונו, שהעידו בפניי כמה אנשים כשרים, ששמעו מאבותיהם, שבעיניהם ראו זקנו של זה, רב אנקאווה זלהה, כשבא מאספניה לארגיל, כלומר ארגיל זה ארחל, זה השם בספרדית של אלג'יריה, בא כשהוא רוכב על האריה, ובמקום רסן שעושים לסוסים, היה נחש גדול, וראשו ביד הרב זלהה, וזנבו בפי האריה, והוא חי. וכשנכנס הרב לארג'יל, הלכו להם עד כאן לשונו. אלא שהתחלפה לרב הקבלה שבא לתלמסן באלג'יר, כי מאספניה לאלג'יר היה מפסיק, ואין שם לא יער ולא אריות ולא נחשים. עכשיו, הסיפור הזה הוא סיפור מופלא, ויש עוד סיפור שלדעתו הוא יותר חזק, יותר מופלא מהסיפור הזה. מה הסיפור השני? והנה מוסיף להפליא אתכם קוראים נכבדים הפלא ופלא, ואגיד עליכם את אשר שמעה אוזננו קבלה ביד אבותינו מניסי מורנו ורבנו, גדול הנס האחרון יותר מהראשון. כי הנס הראשון היה עם חייתו יער, והנס השני היה עם מלאכי עליון, הם נפשות הצדיקים גדולי הפוסקים אשר כל בית ישראל נשען עליהם. וזה דבר הנס ותוקפו וגבורתו, כי לילה אחד ביות מורנו ורבנו עסוק בתלמודו, בכמה דברים הנוגעים לדין, אשר בם אנשי דורו השיגו על הריף והרי מיגש והרמב״ם, שדבריהם הפך סוגיין, כלומר נגד התלמוד. ורבנו בפלפולו הראה לדעת כי האמת איתם, כלומר הוא הצדיק את דעת הריף, הרמב״ם והרי מיגש. וראתה דסוגיין כבתי הוא אזלה, כלומר פשט הגמרא כמוהם. וביותו עסוק בתלמודו בהקיץ ויישא עיניו ויער. והנה שלושה אנשים איומים ונוראים וקדושה חופפת עליהם ניצבים עליו. וישאלו אותו לשלום, ויען מורנו ורבנו, ויאמר שלום רבותיי. ויאמרו לו, תדע כי אנחנו עריף וערי מיגש והרמב״ם. ויתמע רבנו על המראה, ויאמר עליהם, מה תבקשו נימדי? ויאמרו לו, אתה באנו להחזיק לך טובה שתרחת בפלפולך וירדת לעומק הסוגיה. ולמדו אמו, ואחר נתנו לו שלום ונעלמו מנגד עיניו. וקבלה זו קיבלנו מפי ההוא גברא סבא דמשפטים, מראה דאטרין, מורנו חביר חיים קסבי, המחבר ספר צרור החיים, ועשה זה לכבוד מורנו רבנו, ונתפס בספר כלבו למוערר אברהם אנקאווה, והספר הזה נתפס בשנת תברש ח' ובדפנון עמוד ב' כתוב השיר הנזכר וזה לשונו, דרך קדושה דרכו שלושה, אבן הראשה הריף שמו. הרי בן מיגש, שני ויגש, רמב״ם וירגש, בכבוד קמו. הלכו שלושתם ללמוד עם אשתם, הוסר הנעתם בשנות טעמו. והשיר הזה תחילתו, השיר בשירי, עלי ראש קברי וכו', כי עשהו לאומרו על קבר מורנו ורבנו, לכל הבאים להשתתח על קברו. כי לשם הקדושתו הולכים להשתתח על קברו כל איש חולה, נגוע ומוכה, וכל עקר ועקרה ומשקלי בנים, ושמענו כמה חולים נרפאו, כמה הכרות נפקדו, כמה משקלי בנים נענו, ונתן להם השם זרע אנשים של קיימה. ואתה קורא נעים, אל תיבהל ברוחך לדבר עשה. עד עכשיו זה הסיפור. אז הסיפור השני שהוא ראה את שלושת גדולי העולם, זה מבחינתו יותר גדול מהסיפור עם האריה. תלמסן, זה באלג'יריה. אז כאן השאלה, האם להאמין לדברים האלה או לא. אומר, ואתה קורא נעים, אל תיבהל ברוחך לדבר דבר נגד הניסים והנפלאות כאלו היוצאים מגדר הטבע. עד הרגיעה ושמע את אשר אדבר לדעת דעת תורתנו ודעת רבותינו. זיכרונם לברכה, ואז תדע מוצא דבר את אשר להאמין ולהרב ואת אשר תמען ולקרב, צריך להגיד, כן, יש פה טעות דפוס, ואת אשר תמען ותרחק ותוציא אוכל מתוך הפסולת האמונה הטהורה. דע,
עכשיו, יש פה כן דיון ארוך, האם, קודם כל, האם יש דבר כזה ניסים, האם יש ניסים כאלה וכדומה. דע כי אנחנו עם בני ישראל המאמינים בתורה ודרכיה, אותותיה ומופתיה, עדות השם נאמנה, שתכלית הבריאה הוא מן האדם שנברא אחרון. טוב, זה יש על מה לדון, כלומר כבר גדולי הראשונים דנו בשאלה האם האדם הוא תכלית הבריאה או לא. אבל הוא עולה בכיוון האדם תכלית הבריאה, שהבריאה הייתה הולכת בהדרגה מן היסודות לדומם, ומדומם לצומח, ומצומח לחי, ומן החי למדבר, המעולה שבהם שכולם נכללו בו, ותכלית מן האדם בעבור השלם שבו, השומר דרכי התורה ומצוותיה, לעשות רצון בוראו, ליראה ולאהבה אותו, וכך כתב רבנו לקמן, כו'. והנה, הנהגת השם עולמו בשני מינים. איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם? יש לו שני אופני הנהגה. האחת, הנהגה טבעית, הקבועה תמיד כפי מה שהטביע בששת ימי בראשית, חוק ולא יעבור עולם כמנהגו נוהג על פי חוקי הטבע הקבועים. קיץ וחורף, וקור וחום, ויום ולילה לא ישבוטו, המים מחבים האש ונוזלים תמיד, האש שורפת הנוגע בה ואינה מבחינה בין טוב לרע. ואם חוקי הטבע והמערכת יורו חיים ורצון, סובה ושלום בעולם כן יהיה כצדיק כרשע. וכאשר יתעפש האוויר, על ידי איזה סיבה, יוולדו חולאים בין הבדל לטוב ולרע. וכאשר ימלאו העבים מים, יריקו על פני האדמה, לתת יבולה ונפרש בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. ואת לא ימלאו מים, תעצור השמיים ולא יהיה מטר, כצדיק כחוטא. כי הנהגה הזאת הטבעית חסרת עיניים, אינה כפי מעשה האדם כצדיק הרשע. כלומר, צדיק מחליק על קליפת בננה, הוא שובר את הרגל. לא משנה אם צדיק או רשע, לכאורה זה לא בסדר שהבננה לא התחשבה בשאלה מי דורך עליה. אם זה צדיק, אז שלא יקרה לו כלום. ואם זה רשע, שישבור שתי רגליים. כלומר, לא פייר הסיפור הזה. ואותה חלק השם לכל האומות יושבי תבל, שנתנם השם תחת ממשלת הטבע הזה. כמו שכתוב, ופן תישא עיניך השמיימה וראית את השמש ואת הירח, אשר חלק השם אותם לכל העמים, שכל הנהגתם על פי הטבע, אם טוב, אם רע, ועל ידי, אם רע על ידי סיבות ומסובבים ומעשה האדם לא ייטב ולא ירע. זה ההנהגה האחת. הנהגת הטבע היא כללית, כל העולם כולו גויים תחת ההנהגה הזאת. ההנהגה השנית היא ההנהגה הניסית, למעלה מן הטבע, ונחלקת לשני מינים. האחת, אז גם בתוך ההנהגה הניסית יש ניסים, אבל יש שני סוגי ניסים. האחת היא הנהגה ניסית נסתרת תחת כנפי הטבע, והולכת כפי מעשה האדם, כפי השכר והעונש, שאם נתיב מעשינו אז, יריק לנו השם ברכה ושלום חיים ורצון בדרך טבע. רוצה לומר שאפילו אם היו חוקי הטבע הקבועים יורו לרעה, על ידי המעשה הטוב של בן אדם יבוטלו כל הסיבות והמסובבות ההם, ויבואו תחתיהם סיבות ומסובבות להיטיב להם והכל בדרך הטבע. כלומר, מה שאומר כאן זה דבר מאוד חשוב, שחוקי הטבע הם לא דטרמיניסטים מוחלטים. יש דברים, אפילו בתוך הטבע יש משחק. אז אם האדם זכאי, אז המשחק שבתוך הטבע יהיה לטובתו. אם אדם לא זכאי, יהיה לרעתו. יש צד כזה. היום זה אחד מנושאי המחקר הגדולים בחקר הטבע, באיזה מידה התהליכים הם הכרחיים, ובאיזה מידה הם לא לגמרי הכרחיים. יש תמיד איזה אחוז מסוים לא דטרמיניסטי, שבתוכו ההשגחה יכולה לפעול, להטות לכאן או לכאן. דבר משל, אם יתעפש האוויר בדרך טבע, שעל ידי זה מוכרח שדבר יהיה בעולם, או שער מיני חולאים, על ידי מעשה הטוב ייתן כוח בעצם טבעם לעמוד ולא יזיקום. או יעביר השם רוח לטהר אוויר עושה רצונו עם חוקי טבע, עם חוקי הטבע יורו שעליהם שיעלו עבים, אין בהם מים. יסבב מעשה מטוב שיעלו עדים מימים להריק על פני אדם. אני זוכר לפני כמה שנים, לפני 15 שנה בערך, היה דיון, אמרו שהעולם הולך ומתייבש ויהיה פחות גשם. ואז הייתה התפרצות של הר געש באזור הפיליפינים, או משהו באזור ההוא, מה? פינת טובו, השם של הר געש. הפינת טובו. כן, זה שם יפה.
כן. אז הר געש הזה התפרץ, והיה ענן של אפר וולקני, שכיסה חלק גדול מכדור הארץ, ואז היה גשם שוטף בכל העולם. כן, כלומר, הקדוש ברוך הוא יכול לסדר כמה דברים כאלה, והרואה יראה שאין כאן נס, רק טבע העולם עושה את שלו, ואינו כן. רק הכל השגחה כפי מעשה, כי השם קשר חוקי הטבע עם מעשה האדם ללכת לפי מעשיהם, ולהיות שהנהגה ההשגחית הזאת היא נסתרת, על כן רבים מסתפקים בה ומכחישים אותה. ואנחנו, עם השם, אמונתנו שהכל בהשגחתו יתברך שמו, וכך כתב הרמב"ן בפירושו על התורה, סוף פרשת בו, וזה לשונו, הניסים הנסתרים הם יסוד תורתנו שאין לאדם חלק בתורה, עד שיאמין בכל מקרנו, כולם, שכל מקרנו צריך להגיד, כולם ניסים ואין בהם טבע ומנהגו של עולם, בין ברבים בין ביחיד, אלא אם יעשה המצוות יצליחנו שכרם, ואם יעבוד, יעבור יחיתנו, יחיכנו צריך להגיד, עונשם בגזירת האל, עד כאן לשונו. עכשיו, מה שמעניין, רגילים לומר שהרמב"ן סובר שהטבע לא קיים, שהכל ניסים. אז לפי רבי חיים בליח, זה לא מדויק. יש שתי הנהגות. יש הנהגה ניסית שבאמת, יש הנהגה טבעית שאיננה ניסית כלל, ויש הנהגה ניסית נסתרת בתוך הטבע. כן? היה פה מישהו? טוב, כן. לא, עניתי. עניתי, בסדר, אוקיי. והנהגה הניסית הזאת היא מיוחדת רק לישראל, שבעת צאתנו ממצרים, וקראנו בלשון חיבה עם השם, צבאות השם, בני בכורי ישראל, וקרבנו לפני הר סיני. הוציאנו מתחת ההנהגה הטבעית השכלית, שאינה מבחנת בין צדיק לרשע, ונכניסנו תחת השגחתו זאת, בין ביחיד בין ברבים, וזהו שאמרו רבותינו ז"ל, אין מזל לישראל, רוצה לומר שאינם נתונים תחת חוקי הטבע הקבועים כשאר אומות העולם, אלא הכל בהשגחתו, והלכה לשון הרמב״ם באיגרת תחיית המתים, וזה לשונו, כאשר רצה השם יתברך לתת תורה לבני אדם, חידש המופתים הגדולים הכתובים בתורה, וזה גם כן תועלת גדולה, רוצה לומר, היות השמיעה מתקנת ענייני עולמות, והמרי מפסידם. ומפני זה אמרו, אין מזל לישראל, רוצה לומר, שתיקונם והפסדם אינו לסיבה טבעית, ולא על מנהג המציאות, אלא נתלה בעבודה ובמרי, וזהו בין בציבור בין ביחיד. ומן המאמר המפורסם באומה, ראה אדם שיסורין באים עליו, יפשפש במעשיו, והוא עניין, העניין באומרו אשר חלק השם אותם לכל העמים ואתכם לקח השם, רוצה לומר שענייניהם אינם נוהגים עניין מנהג שאר האומות, אבל יחדם השם בזה המופת הגדול, שיהיו פעולותיהם תמיד נקשרות בתיקון ענייניהם או הפסדם, עד כאן לשונו. והמין השני מן ההנהגה הניסית, זה הנס, ממש בוכתה של נס. אגב, יש מחלוק, יש דיון בשולחן ערוך. אדם שנעשה לו נס, צריך לברך. ברוך שעשה לי נס במקום הזה. השאלה אם זה נאמר רק על נס שסותר את חוקי הטבע, או גם על נס בתוך דרכי הטבע. הלכה שגם נס בתוך דרכי הטבע מברכים עליו שעשה לי נס. והמין השני מן הנהגה הניסית היא הנהגה הניסית המפורסמת גלויה וידועה, כי פועל השם היא כניסי מצרים וקריאת ים סוף, וכן העמדת השמש ליהושע, ושאר ניסים ונפלאות היוצאים מגדר הטבע שנעשו לנביאים וקדושים בעלי רוח הקודש, כנס אליהו ואלישע שיחיו המתים, וכניסי חנניה מישאל ועזריה שניצלו מכבשן האש, ודניאל מגובה האריות, ניסים מפורסמים היוצאים מגדר הטבע, וההנהגה הזאת מפורסמת רק לעיתים רחוקות, ורק על ידי חסידיו ועושה רצונו לכללות ישראל כהנהגה הניסית הנסתרת. וכל ישראל מקבלי הדת הטהורה, זאת אמונתנו שהשם יתברך כל יכול לעשות בעולמו כרצונו, לעשות ניסים היוצאים מגדר הטבע על ידי נביאיו וקדושיו, וחייבים להאמין בכל הניסים והנפלאות היוצאים מגדר הטבע שבו בתורה נביאים וכתובים, שכן נעשו באמת. אכן, בשאר ניסים ונפלאות היוצאים מגדר הטבע נמצאים בתלמוד ובמדרשים. אם אנחנו מחויבים להאמין בהם שכן נעשו וכן היו, או אין אנחנו מחויבים להאמין שכן נעשו באמת, רק הכל משל וחידה, בדבר הזה טבע העניין והשכל מחייב, שכמו שמחויבים להאמין בניסים שנמצאו בתנ"ך, כן מחויבים להאמין בכל הניסים שנעשו על ידי החסידים, קדושי עליון הנמצאים בתלמוד ובמדרשים, והמעשים עם החסידים שבכל דור ודור. כי גדולים צדיקים לגזור אומר ויקום להם לשנות הטבע. כי הצדיקים תכלית הבריאה, והם שולטים על הטבע. וכך כתבו כמה גדולים מחכמי ישראל המפורסמים. הנה הרשב"א בחידושי אגדות חלק ד'.
בעין יעקב. כן, מובא, בספר עין יעקב, מובאים דברי הרשב"א, בעובדה דרבי פנחס בן יאיר, רבי פנחס בן יאיר פתח את הנהר שלוש פעמים. כן, נהר גיני, ליד ג'נין. יש נהר, נקרא נהר גיני, ורבי פנחס בן יאיר שלוש פעמים פתח אותו, יותר מקריאת ים סוף. שהעידו ז"ל שנקרא לו נהר גיני שלושה פעמים, וזה לשונו, כי החסידים והקדושים, כך אומר הרשב"א, החסידים הקדושים יש כוח במעלת נפשם להידבק בשורשה להעלות על כל מעשי התחתונים, ואם הם נפעלים ומתנהגים בכוח הגלגלים, ולהוציאם לגמרי מגדר הטבע כקריאת ים סוף. וכל שכן, מה שאינו יוצא מגדר הטבע כמשיכת הנהרות שהם פוסקים לעתים, וזה כולו מפני שהם מתעלים למעלה, והעליון פועל בתחתון, עד כאן לשונו. הרי לך שדעתו להאמין בכל הנפלאות היוצאים מגדר הטבע המוזכרים בתלמוד ובמדרשים, וכן דעת הרב הגדול, הפילוסוף, הרשבץ, במגן אבות דף צדיתת, וזה לשונו, דע כי עניין הנפלאות בנוי על שני שורשים, האחד חידוש העולם והשני השגחה, ואילו השורשים הם יסוד תורתנו, ואחר שנתבהרו אילו השורשים, נאמין אמונה שלמה, כי השם יתברך משנה התוואים ברצונו הקדום, כשיבוא הצורך להשגיח על הטובים, ולהצילם מרעתם הראויה להם מהטבע, ואין מנוס להצילם בלי שינוי הטבע, ואפילו החסידים שלא הגיעו לנבואה, גוזרים עומר ויקום להם, לחוזק ההשגחה בהם, וכמעשה דרבי חנינה בן דוסה, מי שאמר לשמן וידלוק, יאמר לחומץ וידלוק, והרבה כיוצא בהן, ועניין קיבול תפילותינו אינו עניין אחר, אלא השם יתברך שומע תפילה, ומשנה הטבע, בין בהשגחה מפורסמת, בין בהשגחה נסתרת, וכך הייתה תפילת חוני, שהיה מתחתה על המקום כבין המתחתה על אביו, וכן תפילת החולים הנשמעת, וכבר אמרו, גדול הנס הנעשה לחולה יותר מנס חנניה מישאל ועזריה, וזה דעת כל ישראל, המשכים בכל יום לתפילה, ומאמין והולך לבית רבו ללמוד תורה, והכלל בזה, כי הקדוש ברוך הוא משגיח על הדבקים בו, ובידו לשנות הטבע, כי הוא מעשי ידיו, עד כאן לשונו של הרשבץ. ומשמע שלא די שהאמין בניסים המוזכרים בתלמוד, אלא שבכל דור ודור עושה הקדוש ברוך הוא נס עם חסידיו, שהרי דימה הנס לתפילה, וכן דעת הפילוסוף האלוהי, בעל העיקרים, כן, רבי יוסף אלבו, שכתב במאמר שלישי פרק למד וזה לשונו, ופעמים יימצא איש, תספיק מדרגתו מצד ריבויו בעשיית המצוות והכוונות הראויות, עד שיהיה מושגח בעולם הזה, ומוצל מכל פגעים כרוב חסידי ישראל, עד שישתנה הטבע כפי רצונם, כרבי חנניה בן דוסה, וכנחום איש גם זו, ורבי פנחס בן יאיר, ודומיהם, עד כאן לשונו. עד כאן הדעה הראשונה. יש לי שאלה. כן. כמה שנים צריך לברך את ברוך שעשה לנס במקום הזה? האם עברו 30 יום? או זה רק שנים? לא משנה. כל חייו, אם עברו 30 יום מהפעם הקודמת. עכשיו, אוך נגדם... מה? הילדים, הילדים... כן, שעשה לאבותינו. כן, כן, ברור. אוך נגדם, אז עכשיו יש הדעה השנייה, שאומרת את ההפך. איך נלמד את זה? זה ארוך. זה יהיה בפעם הבאה, בעזרת השם. רבי חנניה, בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. דבר רבה להם תורה ומצוות. שנאמר, אדוני יחפץ מעצית כה, יגדיל תורה וידיר.